כשילד נולד, חוגגים לו יום הולדת, נכון? ברור. חוגגים לו בשנה הראשונה, וחוגגים בשנה השנייה. עכשיו נניח שחס וחלילה, הילד לא כל כך מוצלח. נניח שהוא חלילה וחס עבר תאונה, או שמתברר שהוא חולה מאוד לא עלינו. חוגגים לו יום הולדת או לא חוגגים? אתם מבינים? בה' באייר, תשח, נולדה מחדש הלאומיות הישראלית. עם ישראל נולד לפני 3,336 שנה, כשיצאנו ממצרים, וכשקיבלנו את התורה. אבל מצב הצבירה הלאומי שלנו התרסק לרסיסים כשחרב בית המקדש, ויצאנו לגלות לפני 1954 שנים. נותרנו קהילות קהילות, והתורה שלנו הפכה לדת. עבדה לנו הלאומיות שבה התורה שלנו היא תרבות חיה של עם בארצו. אבל היום, לפני 76 שנה, נולדנו מחדש כעם, עם שיש לו ארץ ומנהל את חייו הלאומיים בעצמו. מדובר בקידוש השם הגדול ביותר שניתן להעלות על הדעת, כי כל העמים יודעים שקיומם הנצחי של היהודים נובע מן הברית והקשר והבשורה המיוחדת שלהם בשם בורא עולם. ואיזה חילול השם נורא היה לראות כל השנים הללו, 2000 שנה, את מצבו העלוב של העם הזה שבא בברית עם בורא עולם. חילול השם שסיוע היה כמובן השואה הנוראה מכל. אבל תחייתו הפלאית של העם, שלפתע חזר לתחייה, התגברותו על אויבה ושיבתו על ארצו, על ריבונותו ועל קומתו הלאומית, הוכיחו שמה זה 2000 שנה בשביל בורא עולם, כהרף עין ממש. אז ביום העצמאות, אני לא בוחן אם הילד חולה, אם הוא נכה, אם הוא חזר מבית הספר עם גיליון ציונים דפוק, כל זה לא משנה. ביום העצמאות אני חוגג את יום ההולדת של הלאומיות היהודית שבחסדי אבינו שבשמיים, ובניגוד לכל חוקי הטבע וההיסטוריה, התחדשה ביום הזה. עכשיו תראו, יהיו לנו עוד כמה סיבות טובות לחגוג לעם הזה. עוד נחגוג לילד הזה בר מצווה, כשיפסיק להיות ילד קטן וסורר ויתחבר אל זהותו, ויקבל עליו עול מצוות ואחריות לכל העמים שסביבו, וינצח כמובן את אויביו. ועוד נחגוג לילד הזה את חתונתו, ביום שבו נבנה את בית המקדש. עד אז נמשיך להתמודד עם כל מחלות הילדות, וכשצריך גם נציב לילד הזה גבולות, אבל תמיד תמיד נחגוג את יום ההולדת הזה בהודיה גדולה לאבינו שבשמיים. חג שמח.